לפני כחצי שנה הצליחה חברת הסייבר הישראלית NSO לתקוף כ-1400 משתמשי וואטסאפ, כך טוענת פייסבוק בתביעה שהוגשה ממש לבית המשפט בסן פרנסיסקו נגד NSO. פייסבוק בעלת וואטסאפ טוענת כי החברה הישראלית ניצלה פרצה כדי לתקוף מכשירים ניידים ולהשתיל בהם את תוכנת הריגול פגסוס, זאת בעזרת שיחת וידאו. אותה תוכנת ריגול היא כל כך מתוחכמת שהיא יכולה גם לאסוף את כל המידע הקיים על הטלפון עצמו, זאת אומרת תמונות, סרטונים, התכתבויות עם אנשים, כל מה שיש לך על הטלפון, אבל היא גם יכולה לשלוט עליו ברחוק. בעצם הם יכולים בעצמם להפעיל את המיקרופון או את המצלמה שקיימים על הטלפון של הבן אדם ולתעד אותו ולרגל אחריו מבלי שהוא בכלל מודע שיש איזושהי תוכנה זדונית שהשתלטה לו על המכשיר. על פי פייסבוק, לפחות 100 מתוך 1400 המכשירים שהותקפו היו של עיתונאים, פעילי זכויות אדם ודיפלומטים. המתקפות יצאו ממספרי טלפון הרשומים גם בישראל וכוונו ליעדים בבחריין, באיחוד האמירויות ובמקסיקו. זה בעצם כלי נשק שהוא כלי נשק סייברי. זה סוג של נוזקה או וירוס שהושתקן על הטלפון ואין לאף אחד יכולת לראות את הדבר הזה בזמן אמת. פייסבוק, שלא תמיד מקפידה על פרטיות משתמשיה, החליטה בצעד חריג להתייצב נגד מה שהיא מכנה פגיעה בזכויות אדם. מנהל וואטסאפ כתב במאמר בוושינגטון פוסט, הדמוקרטיה תלויה בעיתונות עצמאית ובחברה אזרחית חזקה, ערעור הביטחון האישי מסכן את הדמוקרטיה. בסופו של יום התוכנות האלה מגיעות לידיים מאוד רעות, והן משמשות לפשעים של ממש. יש אנשים שיושבים היום בכלא, שנעלמו, שיש חשש שנרצחו בזכות תוכנות ריגול של NSO הישראלית. עם הגשת התביעה מחקה פייסבוק חשבונות של עובדי NSO, רבים מהם ישראלים, מפייסבוק ומאינסטגרם. NSO עלתה בשנים האחרונות לכותרות, בין השאר הוא רשמה במעורבות ברצח העיתונאי הסעודי ג'מאל חשוקג'י בקונסוליה הסעודית בטורקיה. האשמות שמייסד החברה הכחיש בתוכנית 60 דקות. We had nothing to do with this horrible murdered. מ-NSO נמסר בתגובה, אנו דוחים בכל תוקף את הטענות של פייסבוק, המטרה היחידה של מוצרי NSO היא לסייע לגופי ביון ואכיפת חוק ממשלתיים מורשים להילחם בטרור ובפשעים חמורים. טכנולוגיה זו לא מיועדת או מותרת לשימוש נגד פעילי זכויות אדם או עיתונאים. זו הסיבה שהודענו על התאמת המדיניות שלנו לכללים המנחים של האום לעסקים וזכויות אדם.